בנוף בראשית, באוויר צלול ימי גשמים ומעיינות, אדמה פוריה ומנות קור ושמש ייחודיים, צומחים עצי הפרי של בראשית, מפסגות הגליל והגולן. התנאים האופטימליים מניבים פרי יפהפה, בעל איכויות גבוהות של טעם ובריאות, שאין שני לו. כבר משחר האנושות, ייחסו בני האדם לתפוחים קשר עם אהבה, יופי, תענוג, פיתוי והצלחה. החל מסיפור פיתויו של האדם הראשון בגן העדן על ידי האישה, דרך סיפורי תרבויות נוספים, תפס התפוח מקום משמעותי במסורת של עמים רבים. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ויאמר אלוקים תדשא הארץ דשא, עשב מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי למינו אשר זרעו בו על הארץ. ויהי כן. ותרא האישה כי טוב העץ למאכל וכי תאווה הוא לעיניים, ותיתן גם לאישה אמה ויאכל, ותפקחנה עיני שניהם. וזה היה כל כך טעים. גידול המטעים והטיפול בפירות מבוססים על ידע חקלאי טכנולוגי מתקדם, שיטות גידול ייחודיות וניסיון רב שנים בתחום הפירות הנשירים. כל אלו מבטיחים פרי טבעי ומושלם, באיכות מצוינת של מראה, מוצקות, ברק, מרקם וטעם. אתה שותל שתיל צעיר, ואחרי 4 שנים אתה כבר כותב ממנו פרי, אחרי שהשקעת בו כל כך הרבה. זה סיפוק אדיר. אין טעם משקר יותר מריח אדמה רטובה אחרי גשם. אבל אין תחליף לזה כשבא בן אדם מן היישוב וכותב תפוח מהעץ, ואומר, זה מה שחיפשתי. הסיפוק הגדול זה לראות את היבולים הגבוהים שיצרנו אותם יחד עם הטבע. יש פה את היתרון היחסי של מנות קור בחורף, כמו באירופה, אבל עם עזרה שלנו אתה מקבל מוצר מדהים, שאת התוצאות רואים כשמשווקים אותו בשוק, בראשית. חקלאות זה דרך של חיים. מתחיל מהשתילה של המטעים והגידול שלהם, הקטיפים, ועד שמגיעים לתוצרת. וזה סיפוק גדול. על פי הרפואה העממית, התפוח מנקה את הגוף ומונע מחלות. על פי הרפואה הסינית, שילוב הטעמים של מתוק וחמוץ בתפוח מסייע לגוף לבנות מנגנון סובה ורעב תקין ולהזדקק פחות למתוקים. בפרי בראשית מתקיימים תהליך של הבטחת איכות משלב הגידול במטע ועד שהפרי מגיע אל המדפים. התהליך מבטיח סביבת גידול בתנאים מיטביים שמעצימים את האיכויות הטבעיות של הפרי במטע ושומרים עליו גם לאחר הקטיף, במהלך המיון ובעת השיווק וההפצה. אני אוהב את ההשתנות של מראה העצים, ההתעוררות של העצים, הלבלוב, הפריחה, זה פשוט דברים יפים. עושה לי טוב על הנשמה, אתה מרגיש שעשית ופעלת, כמו שאומרים, הזורעים בדמעה ברינה יקצור. טיפוח הפרי במטע כולל השקיה במי גשמים ומעיינות, גיזום ודילול,
המאפשרים לעץ להעניק לפרי את המירב. הקטיף מתבצע ברמת ההבשלה המיטבית, וכל פרי מובא לקירור באופן מיידי כדי לשמור על האיכות המעולה. אתה לוקח שתיל מהמשתלה ואתה נוטה אותו באדמה, ואחרי כמה שנים אתה רואה עץ שמניב פירות יפים, באיכות גבוהה, ברמה טובה, שיוצאים לשוק, וזה מה שמביא את כל הכיף בענף הזה. $50,000 טונות בשנה של פרי בראשית נארזים בשני בתי אריזה, בגליל ובגולן. בבית האריזה מעניקים לפרי טיפול שיבטיח את שמירת האיכות הטבעית. פירות בראשית מגיעים אל בית האריזה הישר מהמטעים בתוך זמן קצר. בבית האריזה יעברו הפירות ניקוי ושטיפה מאבק השדה וימוינו באופן קפדני שכולל הפרדה של הפרי לפי גודל, צבע ומראה, והכל כדי להבטיח את השמירה על האיכות הטבעית של הפרי. כל תפוח עובר תחת עינה של המצלמה הממוחשבת ומצולם מכמה כיוונים בו זמנית. המחשב מנתח את הנתונים של כל פרי בנפרד לפי משתנים של צבע, גודל ומשקל, ומפריד את הפירות לתעלות מיון שונות. אנשי מקצוע בודקים את הפירות ברמה היומיומית, כדי להבטיח שהפירות נקיים משאריות של חומרי הדברה. כל המטעים של פרי בראשית זכו בתקן גלובל גאפ, שהוא תקן בינלאומי שמבטיח תהליך ייצור של פרי בריא. תקן נוסף של BRC מבטיח כי גם תהליך המיון, האריזה, ההובלה והשיווק מבוצעים בצורה המיטבית. צוות של עובדים מקצועיים ומנוסים יבצע מיון איכותי אחרון ויארוז את הפירות שיצאו לדרכם אל השווקים. אל המדפים יגיעו פירות בראשית בהובלה בקירור, כדי להמשיך ולשמור על הטריות, המראה, האיכות והטעם הטבעי והמיוחד של הפרי. למד את שפתותיי ברכה ושיר הלל, בהתחדש יומך מבוקר ועד ליל. למען לא יהיה יומי כתמול שלשום, למען לא יהיה יומי עליי הרגל. אז אני מאחל לכולם שבאמת, כמו במטע, שזה לא יהיה הרגל, שדברים ישתנו ושאנשים יעשו דברים שהם אוהבים לעשות אותם, כמו שאני עושה במטע. בראשית מביאה עליכם הביתה את ניחוח האהבה של הפירות, שגודלו ונארזו בתנאים הטובים ביותר ושמרו על הטעמים הטבעיים. בראשית זה הטבע, בראשית זה הרגע, בראשית זה כמו פעם, בראשית זה הטעם. בראשית טעם גן עדן, תפוחי בראשית, תפוחי בראשית. בראשית טעם גן עדן, תפוחי בראשית. בראשית מפסגות הגליל והגולן, פירות בטעם גן עדן.